שלום לכם, אחים אהובים. התורה התפרשה בארבע אותיות. פרדס, פשט, דרש, רמז וסוד. הפשט, אולי פחות הוא יודע, מובן, יש כאלה שאומרים שזה פשט, וזה יש אחרים שאומרים שזה פשט. הדרש, זה המידות שהתורה נדרשת בהן, זה כל מדרשי חז"ל. הסוד, זה קבלת הארי. ומהו הרמז? הרמז זה המקצוע המרתק שהקדוש ברוך הוא הועיד אותו לעידן של הגאולה. הגאון מווילנה, שממנו אנחנו חיים, הוא לימד אותנו שלעת פריצת האורות הגדולים של הגאולה, התגלה הסודות של הגימטריין. והם יקעקוע את כל ביצת הכפירה. משם יהיה הגאולה, משם תהיה התשובה. וכשאני ראיתי את דברי הגאון הזה שמסתמכים על הזוהר, כל גאי נשא, אלו הגימטראין, הייתי מבקש לדעת למה מתכוון הגאון באמירה הכללית הזאת שנקרא גימטרין, גימטריה. שכן מגימטריות קשה מאוד להוציא ישועה שתשנה את כל הבריאה כולה, את היפנים, את הכופרים, את כולם, שיראו את מעמד הר סיני בעיניים. ואז חיפשתי בדברי הגאון, מצאתי כמה נקודות שמאוד מעניינות, וממם התחלתי לברר את המקצוע המעניין הזה שנקרא רמז. תכף נסביר מדוע בחרתי בעניין הזה לקרוא לזה הרמז. הגאון, כשכתב את הדברים האלו שאני עכשיו אפרש אותם, נתן לנו אמת מידה שנקרא מובהקות. כלומר, שכל קריטריון שיבדק הדבר הזה במחקר או בהשוואה למשהו אחר, היא המסקנה תהיה שמישהו כאן התכוון לכך. זה לא יכול להיות בשום אופן באקראי. למשל, יש מדרש שבו נאמר, עם גובעה של המנורה 17 טפחים, זה מה שכתוב פתח דברך יאיר. גובעה של המנורה 17 טפחים, ועם גובעה של המנורה 18 טפחים, מה הקשר לביטוי פתח דברך יאיר? ביאר הגאון שלמנורה היו חמישה נתונים. היה לה שבעה קנים, היה לה 11 כפתורים, 9 פרחים, 17 קומה ו-22 גביעים. אם תספרו את מספר התיבות שבפסוק הראשון בתורה, תמצאו שיש שם 7 תיבות. בראשית, ברא, אלוקים, את השמיים ואת הארץ. 7. ובפסוק הראשון של ספר שמות יש 11. ובפסוק הראשון של ספר ויקרא 9. ובפסוק הראשון של ספר במדבר 17. ובפסוק הראשון של ספר דברים 22. הרי לנו בדיוק את אותם מספרים. פתח דברך, פתח הדברים של התורה, חמישה חומשי תורה, מאירם המנורה דרכם. הדברים האלה מאוד עמוקים במספרים, הם מאוד מכוונים כלפי היסודות שמוארים על ידם. אבל מה שמעניין אותנו כאן זה המובהקות, שיש כאן חמישה חומשים, מולם יש בדיוק חמישה נתונים, וזה בדיוק מקביל במספרים. זה ביטוי מאוד מאוד ברור, שאנחנו קוראים לו מובהקות. או למשל, הגאון אמר ש... הכל רמוז בתורה, אבל כיצד, באיזה דרך, הוא גילה איזה סוד גדול שראוי לפתח אותו, לא נעשה את זה עכשיו, זה שיעור הזה, זה שיעור קצת מבוא ולא שיעור ביאור, רק להסביר את העניין הזה של מובהקות, שהוא הנקודה העיקרית של המילה רמז. המשנה האחרונה במסכת כלים היא, אשריך הכלים שנכנסת בטומאה ויצאת בטהרה. כשלעצמו המשפט הזה מאוד מאוד מעניין, אדם שהתחיל ממקום נמוך והגיע למקום גבוה, כמו למשל יוסף, שהתחיל בבית האסורים וגבר בבית המלכות,
זה העושר הכי גדול בעולם, משום שהעולם נידון לפי מידה אחת והיא לפום צרה אגרה. ולכן קבעו חכמים גם שגדולים בעלי תשובה יותר מצדיקים מורים, שכן הניסיון שלהם הוא גדול יותר. אמר הגאון, איפה הביטוי הזה נמצא? בתורה. הפסוק הראשון בתורה כמובן הוא רק הקדמה, כמו שרשי אומר. הפסוק השני בו מתחיל תהליך הבריאה, ושם נאמר בפסוק הזה, וחושך על פני תאום. סופי תיבות של המילה חושך על פני תאום, זה בדיוק האותיות של כלים. חושך זה חף, פני על זה למד, פני זה יוד, ותאום זה מן. וזה נמצא בצד שמאל, שימו לב. צד שמאל מול צד ימין. הצד שמאל זה הכלים, והצד ימין זה האורות. זה מקביל למה שהורו לנו חכמים, שיש משיח בן יוסף, יש משיח בן דוד, יש תיקון רחל, ויש תיקון לאה, ותיקון רחל זה התיקון של הכלים, והתיקון של לאה זה תיקון של האורות. הצד השמאל זה התיקון של רחל. בין אנחנו מבקשים ברגע זה לפרט ולהבהר, רק למחיש מעט. וסוף התורה זה משה לעיני כל ישראל, ארבע תיבות, שבראשי התיבות שלה, משה זה מם, לעיני זה למד, כל למד, ישראל יוד, והנה יש לנו את האותיות של כלים. בסדר המיוחד זה מלאכי אפילו, זה שליח. והמילים של הכנסנו אליהם זה תאום, זה חושך, זה העדר. ואילו המילים שיצאנו מהם הם מוארות, זה עיניים, זה קול, תפיסת הכולל היא התפיסה של הגאולה. ישראל, משה, למשות, לגאול, לנסות, כל הדברים האלה הם חיוביים, והנה זה בדיוק הביטוי, אשריך הכלים שנכנסת בתומה ויצאת בתארה. אז יש כאן את המובהקות שעליה אנחנו דיברנו. וזה באמת הנקודה העיקרית במקצוע הזה של הרמז, למצוא את המובהקות, לראות איך כל אות מאותתת, כל מילה מבשרת, באופן כזה שלא יהיה ספק שהדברים האלה מכוונים. שכן זה המהות של עולם הרמז, שהוא מקביל לעולם הפשט. בעולם הפשט, אם אתה קורא בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אתה מבין בדיוק בראשית, בתחילת הכל, אלוקים הוא זה שברא את השמיים ואת הארץ. השמיים והארץ לא היו תמיד, גם לא יהיו תמיד, הם נבראו ומתידים להיעלם כמו שהם נבראו בעולם. אבל יש גם לדרוש גם את הרמז בפסוק הזה, ויש לדרוש את הפשט בפסוק הזה, ואת הסוד שבפסוק הזה. מה זה למשל הדרש שבפסוק הזה? למה הפסוק הזה אומר בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? בראשית ברא אלוקים שמיים וארץ. המילה את ואת היא כביכול מיותרת, היא ממש לא מיותרת. וכאן באים חכמים בעולם הדרוש. ואם אני מחפש את הסוד, אז אני אעשה את הצירוף. בראשית, ברא, אתה שמיים ואתה ארץ. נעשה את הצירוף של האותיות בדרך קצת שונה. לא נתנסה להתעכב, רק המבין, מבין. כלומר, ממלא כל העלמין, מסובב כל העלמין, ולתתר פנוי מיני. הכל בעולם זה אלוקות. זה נקרא עולם הסוד, שהוא נכנס כבר למימדים עמוקים מאוד שבתובנה, שזה שירה עליונה. רמז זה עולם של מובהקות, כמו שאמרתי, שאין אתה בשום אופן יכול לומר זה קרה במקרה. ראוי לכמה דקות לייחד את הדברים מי זה האיש שממנו אנחנו ניזונים. זה הגאון מווילנה. הגאון מווילנה היה אדם שכמו ששמו הגאון, הוא היה גאון. כבר בגיל 16 וחצי יצר ספר בטריגונומטריה שנקרא העיל משולש. מתי הוא הספיק ללמוד את המקצוע הזה? ביותו כמה דקות בנוחיות. אז הוא הספיק להתקדם במדעים, משהו שעוד לא ידע העולם ביתו. כלומר, יקדים את העולם, לא רק שהוא לא למד מהם. הוא מה שעוד לא היה ידוע בעולם הוא גילה. הגאון היה אדם שידע את כל השס קדימה ואחורה כאחד. כלומר, כמו שאתה יודע את אשרי יושבי ביתך,
אז לומר אשרי יושב בביתך מההתחלה עד הסוף, הוא ידע להגיד את זה גם מהסוף להתחלה. אבל לא רק את אשרי יושב בביתך, את כל התורה כולה, ככה יעיד עליו רב חיים מוולוז'ין, גדול תלמידיו. הגאון היה גם אדם מואר מאוד, לא רק בידיעת כל המדעים, ולשון, מתמטיקה, הכל, לא נפרט עכשיו, אין לנו זמן, גם הוא היה אדם שהיה מקודש. מה זה נקרא מקודש? הוא היה מלא מלא שמחה ואורה, תפילתו הייתה באופן מלהיב ומדהים, אבל צרוכיו הגופניים היו מועטים מאוד, כמעט לא אכל וכמעט לא ישן, ולמרות הכל פניו היו מהירים באור גדול ועצום. הגאון היה גם וטרן גדול מבחינת הכסף. הוא פעם נלקח ממנו סכום כל הזמן, סכום גדול, ובכדי לא ללבין פני אדם, הוא שתק. הגאון היה בעיקר ביקש את בשורת הגאולה. זה היה הדבר המיוחד של הגאון. את 18 שנותיו האחרונות הוא הקדיש כולם לגאולת ישראל. תלמידיו היו באמת הראשונים שחננו את הארץ. הם חננו את צפת וירושלים. ב-511 נשמות שעלו ארצה בעלייה של תלמידי הגרא בתו קוף עין, אף אחד מהם לא חזר, למרות הייסורים העצומים שהיו. ואם תסתכלו בספר פאת השולחן, לאחד מתלמידיו שכתב את זה, ספר עצום, עוסק בהלכות ארץ ישראל, מצוות התלויות בארץ, בואו נספר את ההקדמה, קשה לקרוא את זה בלי לבכות. אבל תלמידיו הם אלו שאנחנו בונים עליהם את כל בניין שיבת ציון. לא נעסוק בזה, אבל הגאון מווילנה לא ביקש רק את שיבת ציון הפיזית, הוא ביקש להקים אנשי אמונה, הוא ביקש להחזיר בתשובה את הבריאה כולה, הוא מבקש לעשות גאולה בעולם. זה הדבר המיוחד של הגאון. ולשם זה הוא אמר, יש מקצוע מיוחד במינו שהוא הרמז. ואת המקצוע הזה אתם צריכים לחשוף לעת הגאולה. הוא נתן לנו עוד כמה וכמה דוגמאות, והנה קמו מספר יוצרים, לא גדול במיוחד, אבל גדול, יחסית, שהם מצאו דברים בעולם הרמז. אני אמנה אותם, משום שלא אוכל למנות בהרצאות שנמשיך את כל רגע ורגע, זה אמר את זה, זה אמר את זה, זה יהיה מאוד מטריח ולא בהיר. אחד מהם היה שיצר בעולם הרמז, היה גאון מקובל עצום, שקשה לספר את תהילתו, משום שאנחנו בכלל לא יודעים עליו כלום. היה צדיק כנראה נסתר. רב פנחס זלמן אורוויץ, שחי בגליציה, לפני בערך 100 שנה הוא נפטר. הוא גילה את הסוד הסודות, חותם הקודש, את המספר 1820. שלא נבהר את זה עכשיו. היה אדם אחר שחי בתקופת השואה, יותר מוכר, פעלתן גדול, הציל הרבה מאוד יהודים, רבבות. שמו היה הרב וייס מנדל. אחרי מותו נכתב ספר שליקט את תורתו ואת דבריו, בשם תורת חמד. הוא גילה את שיטת הדילוג השווה. מאוד מאוד מרתק מה שהוא עשה. זה מקצוע שפרץ דרך גדולה ועצומה, בתובנה ובהבנה המימדים הפנימיים של הרמז. היה עוד אחד שזכיתי אפילו להכיר אותו, שמו היה טוביה וקסלר, שהוא גילה, התחיל לגלות את המתמטיקה שבתורה. כיוון שהמילה מתמטיקה בתורה לא ברורה, ואין אני עכשיו יכול ללמד אתכם את המקצוע הזה, זה מקצוע גדול מאוד שהתגלה בתורה, שכולו עקבי. למשל, אם תקחו את המשפחה הראשונה בעולם, מי זאת המשפחה הראשונה בעולם? אברהם, שרה ויצחק, הם בגימטריה שווים 961. ומה זה 961? 31 בריבוע. 31 זה המילה אל. כמה פעמים נזכרת המילה אל בתורה? בדיוק 31 פעם. זה דבר מדהים. המילה אל בגימטריה 31, והיא נזכרת 31 פעם. זה לא קורה רק במילה אל, לא, גם במילה לב היא נזכרת 32 פעם.
זה לא מתקיים רק זה, כלל גדול, אני לא נפרט עכשיו, אבל אולי זה קרה במקרה. המילה אברהם בעצמה היא 31 כפול 8. אולי גם זה קרה במקרה. טוב, ניקח את המשפחה הראשונה של העולם. אדם, חווה, קין, הבל ושת. אבא ואמא, שלושת הילדים. כמה הם שווים ביחד? בדיוק אותו מספר. 961, 31 בריבוע. אז זאת אומרת שהתורה מדברת בריבועים. שפה מתמטית. כן? כן. אם תקחו את שלושת האבות, ארבע אמהות, 12 השבטים, בדיוק בכתיב שהתורה מציינת אותו, כשהם נולדו, יהיה שווה 4,900. כמה זה? 70 בריבוע, 70 נפש ירדו מצרימה. המספרים מאוד מאוד משמעותיים, צריך ללמד אותם, לבאר אותם. יש כאן עקביות, יש כאן משהו מושלם. מעשה בראשית ומעשה מרכבה מדברים באותם שפות, באותם מספרים. מעשה בראשית, הרמב״ם אומר, זה הפיזיקה של העולם. המספרים שבו הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה. מעשה מרכבה, זה המעשים, זה המספרים שהם התוכנית הרוחנית של העולם. יש הגבלה מדהימה ביניהם. אפילו למשל המילה קבלה, שהיא המילה שהוטבעה כמילה שמבשרת את הסוד. היא בגימטריה 137. המספר החשוב ביותר בפיזיקה, זה המספר 137. לא נלמד אותו עכשיו, אין לנו את הזמן ואת התענוג ללמוד אותו עכשיו, אבל הוא המופת המתמטי, המדהים, 137, זה המספר הכי חשוב בפיזיקה. הוא מספר טהור, מדויק. מה זה מספר טהור? מספר יחס, כמו פאי, שהיחס בין הקוטר להיקף הוא בדיוק 1, על 3.14, ועוד המספר ממשיך. אבל שם המספר הוא שלם, בלי שריות. זה היחס בין המהירות הכי גדולה בטבע, מהי המהירות הכי גדולה בטבע? המהירות של הפוטון, המהירות של האור, או למהירות הכי גדולה שיש בחלק החומר הדומם. רוצה לומר, האלקטרון הבודד שנמצא במימן, שהוא המאיר מכל האלקטרונים, והוא האור רץ פי 137 בדיוק, יותר מהר מהאלקטרון המהיר ביותר. אז זה נקרא חפיפה בין שני העולמות שהם מדויקים ומושלמים. ויתרה מזאת, שפת, אם כן, הדברים הם תואמים לחלוטין. המובהקות זאת הנקודה העיקרית. מה זה נקרא המובהקות? אז אמרנו דבר אחד בשם טוביה וקסלר, שהוא התחיל, הוא לא ברר, הוא לא הגילה דרך אגב את המספר 137, אבל את ריבוע הוא כן, שזה נושא שנצטרך לדבר בו הרבה מאוד. תיתן אמת ליעקב למשל. תיקח את הילד הראשון של ראובן יחד עם שמו יעקב, זה בדיוק 441, זה בדיוק המילה האמת. זה 21 בריבוע. נעזוב את זה לשנייה אחת. יש עוד אנשים שהמשיכו הלאה בחשיפה העקבית המדויקת הראויה. למשל, היה אדם בשם יהודי שפתאום קיבל הערה, וזה ידהים אותו, אני יכול לספר את סיפור חייו, זה, קראו לו אוסקר גולדברג, אפילו לא היה יהודי שהשתמש בשם היהודי שלו. הנה היהודי הזה הוציא בדק ומצא משהו מאוד מאוד מעניין. הוא כתב מעט על זה, צריך לכתוב, כתבנו על זה הרבה מאוד על הנושא. מה הכוונה? התורה קוראה לשם בן נוח. מה זה שם בן? מה זה המילה שם? גם מכנים אותנו בעולם כולו. שמים, אנטישמיות. לא אברהם, לא יעקב, לא ישראל. שמים. מה זה שם בכלל? זה כאילו מסגרת בלי תוכן. מה השם שלך? שם. אני שאלתי איך קוראים לך. השם של העיר הקדושה בני ברק היא בני ברק. אבל איך יכול להיות שם שם? השם כנראה רמוז משהו גבוה מאוד. ננסה לבאר. לשם בן נוח, אם תסתכלו בתורה, יש 13 צאצאים. מספר מעניין, 13. תסכימו איתי. יש 13 מידות שהתורה נדרשת בהם. 13 מידות הרחמים.
13 זה 1. 26 זה שם הוויה, זה 13 ועוד 13. אם אתם מסתכלים בגוף האדם, אתם רואים שכולו בנוי על ה-13. מיד נראה אם יספיק לברר. אז זה מאוד מעניין. ה-13 צאצאים, שהצאצא ה-13 שלו, קוראים לו בשם מיוחד יוקטן. אז זה יוקטן, שהם גם מיוחד במינו. יוקטן בגימטריה זה 13 בריבוע. מעניין. והוא הצאצא ה-13. ויש לו כמה ילדים, ליוקטן, 13 ילדים. זה האיש שיש לו הכי הרבה בנים בתורה, בתנך בכלל. 13. אגב, השם יוקטן נזכר חוץ מבתורה עוד פעם אחת בדברי הימים, וזאת היא התיבה ה-169, שזה 13 בריבוע. זה דבר נפלא ממש, שהתיבה ה-169 שווה יוקטן, שזה הגימטריה של יוקטן. טוב, אולי זה קרה במקרה שיש כאן 13 ילדים ו-13 צאצאים, וביחד זה 26, אבל תבדקו עוד כמה וכמה דברים ותראו שזה לא יכול להיות במקרה. רוצה לומר, תבדקו כמה ערך כל 13 הילדים של יוקטן. תמצאו שזה מתחלק ב-13. תקחו כמה כל ה-13 הצאצאים של שם. בגימטריה, זה גם מתחלק ב-13. מוזר שזה יקרה דבר כזה. אבל יתרה מזאת, תיקחו את הקטע הזה בתורה, שהתורה מספרת על צאצאי שם, ותמצאו שיש שם 104 מילים, שזה מתחלק ב-13, ויש שם 390 אותיות, זה מתחלק ב-13, והגימטריה של כל המערכת הזאת היא מתחלק ב-13. הכל 13, 13, כן, אפשר להמשיך הלאה, אין לנו זמן. זה מובהק. אז מה זה אומר? זה אומר שהמילה שם רומזת לשם הגדול והנכבד. שם שמיים, י' ק' ו' ק', שזה התמצית הקודש, תמצית ההוויה של העולם. ולכן, כשקוראים לנו שם, קוראים לנו על שמו של הקדוש ברוך הוא. שם שמיים נקרא עלינו. אז המובהקות היא העניין כאן. לא הוספנו עוד, לא גרענו עוד, בדיוק כמו שבתורה זה כתוב. אז אוסקר גולדברג הסתכל בשמות האלה ואמר, מוזר בשביל מה התורה מזכירה את אלופי עשיו, וחבל שאין אנחנו יכולים לדבר על פרק ל"ו בתורה, זה הכל סוד, מעניין, מרתק, שהוא מתפרש ברמז. מה הכוונה רמז? יש כאן עקביות, יש כאן סדר, שמלמד כאן תכנים רוחניים, משמעותיים. זה העניין של רמז. וברמז הזה יצאו עוד כמה וכמה אנשים. למשל, רבי ומורי הרב יצחק גינזבורג, שליטה. יהודי שהוא הצליח להראות הרבה עולמות של מתמטיקה שהתורה מוצפנת בהם. קשה מאוד מאוד להיכנס בזה עכשיו, ואפילו לא לרמוז לכם דברים. אבל אי אפשר בלא כלום. אז קחו את הפסוק הראשון בתורה ותראו שהוא מוצפן בצורה מדהימה, מדהימה. הוא מכיל בתוכו בעצם את הכל. שבע נוסחות מתמטיות הוא בנוי. הפסוק הזה בגימטריה הוא 2701. מה זה 2701? תגידו, זה 73 במשולש. צריך להתחיל ללמוד מה זה משולשים. זה באמת קצת יהיה קשה עכשיו להראות לכם בלי מדגם ובלי להראות נקודות. אני מתנצל מראש שאתם לא יכולים להבין. זה צירוף העצרת של כל המספרים, 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 עד 73 שווים 2701. 2701, אם כן, זה 73 במשולש. 73 זה הגימטריה של המילה חוכמה, השם בחוכמה יסד הארץ. אבל זה בנוי בשני מספרים שהם מתמטיים, כלומר יש כאן נוסחה מתמטית שנתנה את הריבוע. רוצה לומר, 45 בריבוע ועוד 24 במשולש שווים המספר הזה. טוב, לא נפרט יותר. אי אפשר לעשות את זה עכשיו. וגם לא ביקשנו לעשות את זה עכשיו. רק רצינו לומר מי עסק במקצוע הזה. אז יש כאן הרב יצחק גינזבורג, שליטה. המתמטיקאי גאון.
מהאנשים המופלאים שהעמידה כנסת ישראל. זה עוד אחד מהדברים. ויש עוד אנשים שעסקו בזה, רבי יעקב אורבך ופרופסור ריפס, חברי וידידי, דורון ויצטום, ועוד הרבה אנשים שחיפשו את המובהקות שבתורה. וזו הנקודה העיקרית, לומר עוד פעם ועוד פעם, מובהקות. כלומר שבשום אופן שבעולם לא נחסיר אות ולא נרבה באות, נעשה בדיוק כמו שזה הכתיבה המסורה. וכאן יש הרבה מאוד אנשים ואומרים, יש לנו ספר תורה מובהק? כן, יש לנו ספר תורה מובהק. אפילו המסורת שנמצאת בגמרא מסכת קידושין בדף למד א', שכתוב שם דרוש דרש, זה חציין של תיבות, ובעבדי גחון זה חציין של האותיות, ומספר הפסוקים שיש בתורה, ורבים תמהו על זה. כבר בעלי התוספות אלו שלא מצאו את הדברים האלה. ברוך השם, זכינו לברר את המסורת הזאת בצורה שלמה. מה הכתב שזכינו בו כספר התורה שנמצא בהיכל, זה הנוסחה של התורה שהיא מגלה את הסודות הגדולים. חסדי השם, ניתנה לנו המסורת בדיוק על בדיוק על הכתיבה שנמצאת בסיני. יש עוד אחת שמסופקת. נגיד ליתר דיוק, מתוך יותר מ-300,000 אותיות, ויהיו, יהיו, לא ניכנס בדברים האלה בפרטים, אבל יש לנו נוסחה, יש לנו עשרות על הפסוקים, ויש לנו, הדברים האלה מתוקנים, ברוך השם הם מבוארים. מי שירצה ללמוד את זה, יכול, אפשר להראות לו, אפשר להראות לו את הדברים האלה. אני הרבתי להראות את הדברים האלה בספריי, בספרי צפונות בתורה, לא, נחשב, לא ניכנס בדברים האלה. זה מבוא בשיעור הזה להראות כמה וכמה דברים שזכינו להם בדורות האחרונים, אבל בעזרת השם, בשיעורים הבאים, נתעכב על מספר דברים שיש לעמוד עליהם. אז יש לנו כבר ביאור לדבר הגדול הזה שנקרא מסורת של חז"ל שזכינו לה. ו ניגע בעוד דבר אחד, עוד נקודה אחת שמאוד מאוד ראויה. אנחנו באים לראות את התורה, שהיא תורת מהשמיים, ומחפשים את המובהקות. מה אנחנו מתכוונים לומר שמחפשים את המובהקות? ניגע לרגע אחד בתופעה אחת, מובהקות. אגב, החשבון שזה צריך להיות מובהק מאוד, נמצא כבר בתורה. זה לא שאנחנו מחדשים את זה. נמצא אצל הקדמונים. התורה מאוד מאוד מקפידה. איך לקרוא לאברהם? לא אברהם, אלא אברהם. אז יש אות A חדשה שנתווספה אליו. זה מאוד צריך להיות משמעותי, האות A הזאת. אכן היא משמעותית. מאוד מאוד היא משמעותית. שלא נקרא ליהושע הושע, אלא יהושע. אז יש כל אות, היא דבר ענק, דבר גדול מאוד. וכשניכנס עכשיו לביאור של המערכת הזאת, לשנייה אחת נתעכב על אות אחת. איזה אות אני מתכוון? נתחיל באות סמך. בזה נתחיל היום. וננסה לראות את המובהקות שבה. מה זה מובהקות שבאות סמך? האות סמך בעצם, היא כמעט הייתי אומר, היא מיותרת. בשביל מה אתה צריך את האות סמך? אם יש לך את האות שין וסין, ואתה יכול לעשות את זה, אותו דבר מה שיש באות סמך. ואם נתחיל עכשיו ללמוד, אז נתפלא מאוד, ונראה שמתרחשת תופעה עקבית, ביותר באות סמך. תראו את ספר התורה, ותראו שבפרק הבריאה אין את האות סמך. כל האותיות כן, אות סמך לא. למה סמך לא נמצאת? מעניין. אבל לא רק היא לא נמצאת בפרק הבריאה, אלא אם תסתכלו על 10 הדורות הראשונים בבריאה, אין שווה את האות סמך. שם 20 שמות.
הצאצאים של שט, והצאצאים של, והצאצאים של קין, לקין יש 10 דורות, גם לשט יש שם 10 דורות, ביחד 20 שמות, ואין סמך. אם תסתכלו מנוח עד אברהם, תמצאו דרך, כמובן דרך שם בנוח, שכמו שציינו מקודם, יש לו 26 צאצאים, ולא תמצאו שם אף עוד סמך. כבר הוספנו עוד 36 שמות. לא שאין אותיות סמך בכלל, יש. אצל חם, בנוח, יש לו 7 ילדים עם האות סמך. שבת הקודמת, למדנו, קראנו, למשל, בעלי חיים טמאים, בעלי חיים טהורים, בעלי חיים טהורים אין אף סמך. בעלי חיים טמאים יש הרבה סמכים. מה? זה מתחיל להיות מעניין. כן, תסתכלו את כל משפחתו הענפה של אברהם. ותראו שהם תשעה אף סמך. לא ילדים מקטורה ולא מישמעאל ולא מאחים שלו ולא... אין שם סמך, שם איזה 40 שמות. ליתר דיוק, מי שיבדוק את זה, יאמר לי, יש עסקה. זה נכון, עסקה זאת היא שרה. חז"ל מספרים, וזה על פי פשוטו של מקרא, אבל גם מסורת של חז"ל, שעסקה קראו לה בהתחלה, ולאחר מכן קראו לה שרי. אז... כבר עברנו כ-100 שמות, ואין עדיין סמך אחד. באילן היוחסין היהודי. והנה, מגיעים לצאצאים של יצחק, מעשיו. זה לא דבר פשוט. פרק למדוו, פרק שלם בלי עוד סמך. שם הרבה אלופי עשיו, הרבה שמות. ואין שם אף סמך אחת. מעניין מאוד. והנה אנחנו מתקדמים עוד, ואז מגיעים ליוסף. והנה ביוסף יש סמך. כלומר עברנו כ-150 שמות באילן היוחסים היהודי, ואז הגענו ליוסף. יוסף יש בו סמך. אבל לא רק סמך אחד יש, גם אשתו היא בסמך. אסנת, כתונת הפסים, זה לא סתם כתונת הפסים, סתם לבוש. יש משהו עמוק מאוד בלבוש הזה. ולא רק כתונת הפסים, אלא בית האסורים. והוא בונה, ובונים שם את רמסס, שם במקום ההוא, סמך כפול. והרבה מאוד סמכים. אבל הדבר המדהים, כן, זה הדבר המדהים ש4 פעמים המילה ויאנוס עד כדי כך שחזל והתנך הסב את תשומת ליבנו לכך שזה נתן לו את הסגולה הסמך הזאת. ויאנוס, שיר לה את הבגד בידו. ויאנוס, ויאנוס. הים ראה וינוס. אם כן, סמך הרבה יש אצל יוסף. ומה מבקש הדבר לומר? כבר נאמר ברגע זה, עוד מעט נתעמק בזה קצת יותר. הסמך היא אות שיש בה הרבה מאוד תיבות של סיבוכים. הרבה מאוד סיבוכים. תראו כמה סיבוכים יש באות סמך. זה פשוט לא יאומן. פשוט לא יאומן. אם תעקבו אחרי הסמך, תראו, למשל, למשל, לסגת, אונס, וסריס, מוסר, ויעס, ניסר, דרס, רמס, קרס, גרס, כסס, מסריח, חסל, סקילה, סילוף, אסון, שחת, נמאס.
הכל, הכל בסמך, הכל יהיה בסמך. קחו למשל את האות סמך ותכפילו אותה, אז תקבלו את המהות שלה. תמיד כשלוקחים אות ומכפילים אותה, מקבלים את האות סמך. סס, זה אש שמחסל את הבגד. זה כנראה המילה סירוס. זה הסוף, נמאס, סכנה, ארס, ארס, חיסל, ריסק, גסס, מסס, סגר, בלי סוף, בלי סוף. 400 מילים, היה זמן, היינו יכולים לקרוא לכם אותם. המלאך הבעייתי הוא סמאל, גם לא בשפת הקודש. יש הרגשה שהדברים האלה הולכים לכיוון הזה. סדום? כן. גיסטאפו? האס-אס? צלב קרס? אנטיוכוס? נסראללה? יש הרבה מדי שנושאים את האות סמך. מה זה האות סמך, הסיאוב הזה, הדבר הנורא הזה שיש באות סמך? מה הרעיון שיש כאן? הרעיון הוא רעיון גדול, אחים אהובים. בכדי לעמוד במשימה הגדולה שלנו של הר סיני, להיות לסגולה מכל העמים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו משימות מסובכות במקומות מסוכנים. והוא אמר, אם תעמדו בזה, אתם תהיו לי לסגולה. משל, למה הדבר דומה? לאדם שצריך להיות, למשל, מספר שהוא היה בשואה, במקומות הכי הכי נוראים, ושמר את הקדושה. שמר את השבת. שמר את עצמו מלאכתו בעניינים של ספרת היסוד של יוסף. אז הוא ראוי להיות הסגולה. ולכן אברהם יצר את הקדושה. אחריו יצחק, אחריו יעקב, הם הגיעו לגודש, לעומק, למרחב, לביטוי שאיזה סגולה אנחנו צריכים להגיע. ואז ניתן ליוסף המבחנים הגדולים, להיכנס למצרים ולהיות שם סגולה. בבית האסורים להיות מואר, שמח. להיות האדם הגדול במקומות הנמוכים ביותר. להיות משנה למלך ולא לאכול ממה שאוכלים המצרים, כמו שזה כתוב בתורה במפורש. המשימה שאי אפשר לתאר אותה, כמה היא מסובכת, כמה שהיא קשה. זה בדיוק מה שהכתוב מדורש מאיתנו. זה בדיוק מה שהכתוב מבקש מאיתנו. לא רק בדמותו של יוסף, בעניין של הגאולה. לכן אומר הגאון מווילנה שמשיח בן יוסף, הוא כתב שם 156 תיקונים כגימטריה של יוסף, זה המהות של הגאולה. זה הביטוי הגדול שבא לידי ביטוי בסמך. ואם עכשיו נעשה קצת מעקב אחרי הסמך בתורה, אז תראו איך שהדבר הזה מוכיח את עצמו. זאת אומרת, שיש כאן איזו עקביות מושלמת. נפרט קצת, לא בהתאם למה שצריך, למה שאפשר במסגרת מצומצמת זאת. מצומצם, סמך. זה סוד הגדול. שבת. הימין עולם הבא. והרי למדנו שבבריאת העולם אין סמך.
העולם נברא במילויו, בתיקונו, אומרים חז"ל. לכן המילה תיבות, המילה תולדות, נמצאת שם שתי אותיות וו. העולם נברא במילויו. התיבה תולדות נמצאת בתנ"ך 26 פעם. פעם הראשונה היא נמצאת עם שני וווים, גם פעם האחרונה היא נמצאת עם שני וווים. שאר הפעמים, או שאין בכלל, או שיש פעם אחת. פעם אחת אין שום וו בתולדות ישמעאל, ושאר הפעמים רק וו אחת. והכתוב רוצה ללמז אותנו שהלכתחילה של העולם, זה בריאת העולם, אין שמה, לא ראויה הסמך. לכן יש מדרש פלי שאומר שבאותיות של הקדוש ברוך הוא בשמיים, אין שמה עוד סמך. שבת, אם אין עולם הבא. שבע פרשיות התורה יחדה לנושא שבת. שבע פרשיות התורה יחדה לנושא שבת. כל אחד דרך אגב מהפרשיות האלה סוגר בפסוק שהערך שלו מתחלק בשבע. כל השבע פרשיות שעוסקות בשבת אין בהם מות סמך. יש עוד פרשה שעוסקת בעונש. מקושש, פרשת מקושש, גם שם אין סמך. יש עוד חמישה פסוקים שעוסקים במצוות השבת, כמו לא תברו אש בכל משבותיכם, זה פסוק אחד שנמצא במכלול של פסוקים. כל החמש אין בהם עוד סמך. כלומר, ב-13 מקומות שהתורה מדברת על הנושא של שבת, אין סמך. אגב, המילה שבת זה יעלום של שם הוויה, של 26, של 13. יעלום זה נקרא כל המספרים עד 26 כפול 2. יש עוד משהו שהתורה קוראה לו שבת שבתון, זה יום כיפור. שתי פרשיות התורה מייחדת לשם, לזאת. גם שם אין סמך. אז זה נראה בולט מאוד שהסמך לא ראויה לשבת. הסיבוכים לא ראויים לשבת. שבת היא שבת קודש, שבת של אורה, שבת של שמחה, שבת של קדושה. לכן אין סמך שם. וזאת לא הפרשה היחידה? כן, לא הפרשה היחידה. באופן עקבי, תסתכלו למשל על המנורה, שהיא הביטוי הזך של העולם, העולם נברא באור. בתורה שקדמה לעולם, יש שש פרשיות שהתורה מייחדת לנושא ששמו המנורה. ובכל שש הפרשיות אין את האות סמך. יש שם 1521 אותיות, 39 בריבוע. כמו הקוד של המשכן, שהוא 39. מלאכות שבהן נוצר המשכן, שאנחנו צריכים להימנע מלעשות 39 מלאכות. ובכולם אין סמך. אז הנה כאן אתם רואים עקביות, מובהקת, כן. וזה לא הכל, זה רק חלק מהסיפור הגדול של האות סמך. האות סמך, תראו איך שהיא עובדת, איך שהיא פועלת. היא סומך השם לכל הנופלים, נכון. עולם חסד ייבנה, נכון. מתוך החסר, התפקיד שלנו לתקן את האות סמך. זה הנקודה העיקרית שלנו בעולם, לתקן את האות סמך. יש כאן משהו אילאי שכמעט לא ניתן לתאר כמותו לחן ולברכה. באות סמך הזאת, בואו ננסה לסכם לרגע אחת את מה שאמרנו. אם אדם מקבל שם עם אות סמך, כן, הוא מקבל משימה לעסוק, להתקדש בספירת היסוד, כמו יוסף. השם יוסף הוא 26 כפול 6, שם הוויה כפול 6 פעמים. יש עוד בן אדם אחד שיש לו את האות סמך, פנחס. המילה פנחס כתובה בתנ"ך תמיד עם יוד. בדרך כלל הכתיב התורה הוא כתיב חסר. למה כתוב יוד? בכדי ליצור
במילה פנחס, 26 כפול 8. אגב, פעם אחת נמצאת המילה פנחס בלי יוד. אבל זה לא בתורה, זה בתנך. פעם אחת רק. הילדים של אלי, בכדי לדייק. יש עוד אישה אחת שהיה להראות סמך. זאתי אסתר, סוד גדול יש שמה. לא נפרט אותו עכשיו. אבל גם היא התקדשה בספירת היסוד. כן, אחים אהובים, הזמן שלנו נגמר, וזה היה שיעור מבוא. לראות את הסודות של האותיות, מה הן מאותתות. יש מהות לאדם, לכל אחד יש לו שליחות בחיים. באות יש אות מה התפקיד שלך בעולם. אם אתה מתמודד איתו, אתה זוכה להערה, להגיע לפסקה. אם אתה לא מתמודד עם זה, אתה שוקע. ולכן, דיברנו קצת על הרמז, נזכה לבאר בשיעורים הבאים עוד יותר לעומק את הסודות של האותיות. ברוכים תהיו, בטוב, באהבה, בשמחה, השם עוז למו ייתן, השם יברך את עמו בשלמות.